ערב טוב, שבוע טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עם כל ענייני היום. פיגוע בבנימין, אישה נפצעה קשה מידוי אבנים לעבר רכבה סמוך ליישוב נווה צוף, מיד נהיה עם כל הפרטים. לאור עלייה בנתוני התחלואה, מנכ״ל משרד הבריאות ממליץ לסגור את מערכת החינוך, שר החינוך גלנט מציע הצעת פשרה ללימודים במתכונת חלקית. תנו לצהל לנצח את הקורונה, החליטה מדינת ישראל באמצע הקיץ, אבל תחקיר חדש מגלה כי צהל כשל בהבסת המגפה. יאיר קראוס יהיה כאן עם התחקיר המלא. 79 ימים לבחירות, גדעון סער מציג את התוכנית שלו לרפורמה במערכת המשפטית וסופג ביקורת מהליכוד. שוד תחמושת ענק בבסיס צאלים, יותר מ-90 אלף כליים נגנבו מהבונקר בבסיס, וגם זינוק של יותר מפי 2 בהיקף המתגייסים מהמגזר הערבי לצהל, מחצית מהמתגייסים מגיעים ליחידות קרביות, האם זה משקף את מגמת ההשתלבות בחברה הישראלית? מיד נברר. אבל אנחנו פותחים עם פיגוע אבנים בבנימין. אישה בשנות ה-30 לחייה נפצעה היום באורח קשה כתוצאה מידוי אבנים בכביש סמוך לכניסה ליישוב נווה צוף. מצטרף אלינו עכשיו קובי פינקלר, פרשננו הצבאי. אתה עם הפרטים, קובי, על הפיגוע הזה. כן, ניתן, לכן אנחנו כל הזמן מדברים על כך שפיגועי אבנים הם פיגוע לכל דבר, וזה מסתיים לעתים בהרג, לפעמים בפציעה קשה. אנשים בדרך כלל גם בדרג המדיני והביטחוני לא שואים לדברים הללו, והנה אחר הצהריים זה מתרחש לנגד עיניהם. אישה, רבקה טייטל, נוסעת בכביש הזה שמוביל לכיוון היישובים חלמיש, נווה צוף, אותו דבר למעשה, כביש 465, אבנים מושלכות לעברה על ידי מספר מחבלים מהכפר אל ניזם הסמוך. היא נפצעת באורח קשה בראשה, מובלת לבית חולים, ואז כוחות הביטחון מתחילים בפשיטה על הכפר הזה. בדקות האחרונות אני יכול לבשר כי 19 עצורים מקרב תושבי הכפר כבר נמצאים בידי חקירת כוחות הביטחון. שירות הביטחון הכללי, גם חיילי צה"ל, עוד ועוד פעילות של צה"ל כדי לבודד את האנשים, כדי לבדוק גם במצלמות, גם את השתתפותם הפיזית והפעילה, או כאלה שלפחות סייעו בעידוי האבנים הללו, אבל זה מראה עד כמה הכל שם שברי. אם דיברנו על רק לסיכום השנה שהייתה ירידה בכמות היקף הטרור ביהודה ושומרון, במיוחד בנושא הזה של אבנים, אז בא לנו היום הראשון של השנה האזרחית ומוכיח לנו להפך הוא הדבר. אישה פסועה קשה, מסביב הכל רוחש ובועט. ברוך השם שילדיה שישבו מאחורנית לא נפגעו, אבל בהחלט אירוע קשה. כן, וכמה מסוכנים פיגועי האבנים האלו עניין. נוסף איתך קובי, היום יום השנה לחיסולו של קאסם סולימני, וצהל מתגבר כוננות. נכון, בצהל כבר מהבוקר מבחינים בעשרות רבות של התקהלויות לאורך כל גדר המערכת בגבול ישראל-לבנון. צריך להבין ליטל שמדובר פה בשטח של 130 קילומטרים, ממערב בראש הנקרה ועד להר דוב, שטח גודל גדול מאוד, שטח גדול וענף וסבוך מאוד, ולכן צהל עוקב כבר מבחוץ וכבר מקרוב, מורה לחקלאים של מטולה והסביבה לא להתקרב לגדר. החשש הגדול הוא נקמה, פיגוע נקם של החיזבאללה או איזושהי אירוע שילהיט את הרוחות שם. מספיק בכמה ידועי אבנים, כמו שדיברנו על לפני דקה, מעבר לגדר זה עניין של 2-3 מטרים, אתה משליך בלוק גדול או אבן גדולה, גם במקומות שיש בהם גדר כזאת ואחרת, אתה מסוגל לפגוע. לכן צהל מורה לתושבים, לאזרחים, לא להתקרב לגדר, עוקב במשך כל השעות האחרונות אחר תנועת ההתקהלויות הללו, היא לא תנועה סדירה. לכן צה"ל בהחלט לוקח כאן סיכון, לא שיש כרגע איזשהו סיכון לתושבים, אבל צה"ל לא מסתכן בשום רגע, לוקח לעצמו את המרווח הזה וסוגר את כל המרחב הזה כרגע לפעילות, עד אשר יבין שהאירוע הזה מאחורינו. כרגע שקט באזור. כן, שקט אבל מתוח. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. נכון. עכשיו עדכוני בריאות אחרי סייעת תחלואה בסוף השבוע, ירידה קלה בנתונים אחרי השבת, אבל במשרד הבריאות דורשים להוסיף עוד הגבלות כדי להילחם בתחלואה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב, איטל. כן, אז השרים צפויים להיפגש בהמשך השבוע כדי לדון באפשרות להטיל סגר מלא למשך שבועיים.
נכון, הירידה הקלה כמובן שוב בממשל הסבירו אותה בסוף השבוע במיעוט הבדיקות שנערך יחסית בעיינות הנמוכה של הציבור, ובכל אופן עדיין רואים שאחוז החיובים נשאר גבוה, ובכלל מבינים שהמגמה של העלייה גם בנתוני התחלואה הקשה, גם בתמותה, ובכלל העלייה בתחלואה גם במערכת החינוך, בעיקר כעת, היא מאוד מודגשת, ובעצם למעשה אותה החלטה שלא ללכת לסגר, אלא ללכת לריסון מהודק, אם תרצי, במהלכו, בתי הסתר עובדים כרגיל, וגם העסקים כמעט עובדים כרגיל, למעט חנויות וקניונים. זה לא הייתה הבחירה הנכונה, היא מביאה אותנו למצב של תחלואה בלתי נשלטת. אנחנו רואים יותר ויותר בידודים ויותר ויותר חולים בתוך מערכת החינוך, כבר שומעים את ראשי הרשויות שלאט לאט גם מחליטים בצורה עצמאית, בניגוד להנחיות משרד החינוך, פשוט לעצור את הלימודים. ראינו זאת בפתח תקווה שסגרו מספר בתי ספר, ברמת גן, בבת ים, חצור הגלילית, רמת הגולן ועוד יישובים, שפשוט מבינים שאי אפשר להמשיך ולקיים מערכת חינוך, כאשר כל הזמן עשרות תלמידים, מאות ועשרות נכנסים לבידוד לאחר שהם נחשפים כחולים מאומתים. כשבאמת יאיר, גם שר החינוך גלנט מתבטא היום בעניין ואומר שהוא מוכן לאיזושהי פשרה לסגירת או להפעלת מערכת החינוך במתכונת חלקית. כן, כל הכבוד לו, הוא רואה את נתוני התחלואה המאמירים, ואומר, אני מבין שאני מוכן לעשות את זה בכיתות ה' ועד י' ללמוד מחוץ לבתי הספר, זאת אומרת, במקומות פתוחים עם מורים קבועים. כמובן שהרעיון הזה הוא רעיון שלא מתקבל בהסכמה לידי אנשי מערכת הבריאות, שאומרים, אין בזה שום מהלך שיצליח להביא לעצירה, כעת לפחות למעשה, הדרישה היא סגר מוחלט, סגר אמיתי ומשמעותי, ולא ריסון כמו שראינו בימים האחרונים, מאחר וזה כנראה לא מוכיח את עצמו. אז בואו באמת, יאיר, נדבר קצת על מבצע החיסונים. באמת ישראל נשארת במקום הראשון במספר המתחסנים לנפש. מהשבוע הבא עוברים כבר למנה השנייה של החיסונים והתמקדו בה. מה זה אומר שיהיו פחות חיסונים למי שעוד לא התחסן? זה אומר שבשלב זה המדינה רוצה לעצור רגע את המבצע הגדול, הגענו כבר ל-150 אלף מתחסנים, עברנו את המיליון בסך הכל, רוצים להתמקד באוכלוסייה שחוסנה עד כה ולתת לה את המנה השנייה, ואז להתקדם עליה עם המבצע. ראינו כל מיני, יש המון פוליטיקה והמון גם ויכוחים, וקצת אולי הפנים הפחות יפות של המדינה, הפוליטיות יותר, נחשפות, כאשר אנחנו רואים מדומה עובדי עירייה, עובדי רשויות, נגיד רואים בירושלים, ביום שישי האחרון עובדי הרשויות המקומית בירושלים נקראים לבוא להתחסן, בשעה שנגיד באקו, לדוגמה, עדיין לא הגיעו החיסונים בכלל, רק השבוע אולי יגיעו. כך שיש כאן לא מעט לחצים שמפעילים וגם בתי החולים שהחליטו לאפשר לאוכלוסייה רחבה יותר להתחסן בניגוד לעמדת משרד הבריאות, ואנחנו רואים כאן איזה דין ודברים עם משרד הבריאות שאומר שבתי החולים לא יקבלו יותר חיסונים. יש איזשהו קצת אולי בלבול או קצת עיבוד של המבצע הזה, אבל בכל אופן משרד הבריאות מחליטים בעת הזאת, גם לאור העובדה שהם לא יודעים כמה חיסונים עוד יגיעו, הם אומרים בואו נסיים עם השלב הראשון, בואו נבטיח את החיסון השני למיליון הישראלים, וברגע שנסיים עם המיליון הראשונים, נמשיך לעבר שאר האוכלוסיות. אז מי שנמצא באוכלוסיית סיכון ועוד לא הספיק להתחסן, עד מתי הוא יכול לעשות את זה? אני מאמין שיש לנו... שר הבריאות יולי אדלשטיין אמר שעד 10 בינואר יהיה מבצע חיסונים של המנה הראשונה. אני אתן לעצמי שעד 10 בינואר אמורים אותה אוכלוסייה מבוגרת להתחסן, ובכל אופן כמובן צריך להתאמץ יותר בשביל להגיע לחיסון, ואולי זו לא המלצה הרשמית, אבל גם מחוסנים מבוגרים שרואים שהדור שלהם מתארך, הצעה אישית שלי, אולי לא הצעה של המערכת, פשוט תגיעו לעמדות החיסון, תסבירו שאתם בגיל 60 ומעלה, תסבירו שאתם אוכלוסיית החיסון, ולרוב יתנו לכם להתחסן. אנחנו רואים לא מעט צעירים שמצליחים להגיע בשעות האחרונות, ממש ברגעים לפני סגירת מתחמי החיסונים, יש לא מעט חיסונים מיותרים, בעיקר בפריפריה, אנחנו רואים את זה ונותנים, מאפשרים לצעירים להתחסן. אני מניח שבאותם שעות שמאפשרים לצעירים להתחסן, ייתנו למבוגרים את העדיפות במידה ויהיו חיסונים מיותרים. אפשר, צריך להתאמץ, יכול להיות שתחזרו ויצטרכו להגיע עוד ערב, אבל אני חושב שזה מספיק חשוב ומספיק משמעותי, גם בשביל אולי האכזבה בערב אחד, בערב השני או השלישי כבר תגיעו, תקבלו את החיסון הזה. כן, כן, אין ספק. אני רוצה להספיק אתך עוד עניין נוסף. תנו לצהל לנצח את הקורונה, ככה החליטה מדינת ישראל באמצע הקיץ, ובתחקיר שאתה מפרסם בסוף השבוע במקור ראשון, מסתבר שצהל ממש קשה במשימה הזו.
כן, הם באו עם המון רצון טוב, עם המון מגמה, המון כוונה טובות לבוא ולנצח, להסתער לג'בלאות ולקטוע את השרשראות ופשוט להפיל את העקומה. ובסופו של דבר אנחנו רואים שנתונים עצמם מוכרחים שהדברים לא נעשים בצורה נכונה. תרכיר שאנחנו מפרסמים בעיתון מקור ראשון מגלה כיצד במשך כל החודשים האחרונים לא מעט התראות היו לכיוון מערכת הביטחון ואמרו להם שהדרך שבה קטיעות השרשראות הדבקה והחקירות האפידמיולוגיות נעשות לא נעשות בצורה נכונה. בכל המפקדה הענקית של 3,000 חיילים, 3,000 אנשי צבא ואנשים שגויסו למערך הזה, אין אפילו אדם אחד מקצועי, מומחה אפידמיולוגיה, שמוביל את ההחלטות לצד התתי אלופים ואלופי משנה שמובילים את הקו הצבאי, אבל לא מקצועי בהחלט. ואנחנו גם יכולים לומר דוגמה, זה רק דוגמה להוכחה של החוסר יעילות הזאת. רק בשבוע האחרון, מתוך 10 חולי קורונה מומתים, רק 3 מהם היו בבידוד בזמן שהומתו. זה אומר שאם אתמול, שלשום, לפני 4-5 ימים, היו במגע עם חולי הקורונה מאומתים, ברגע שלא הכנסנו לבידוד, הם הדביקו אחרים. רוב מוחלט, 7 מתוך 10, לא היו בבידוד בזמן שהם התגלו כחולי קורונה. זה אומר שהמערך לקטיעת שרשראות בהחלט לא עובד בצורה יעילה. אנחנו גם רואים מצד אחד שלא מכניסים את האנשים הנכונים לבידוד, אנחנו גם שומעים על אלפים שמערערים על החקירות האפידמיולוגיות, גם האנושיות וגם חקירות שב"כ, שנעשו בצורה לא נכונה ומכניסו את האנשים לבידוד שב, פגיעה בכלכלה, פגיעה במשק. ובכל אופן, בשורה התחתונה אנחנו רואים שהיו המון המון כוונות טובות לאותם אנשים שרצו להסתער לדבר המטרה הזאת, אבל בשורה התחתונה, כשעושים את זה בלי מקצועיות, כשעושים את זה בלי הכוונה והדרכה של משרד הבריאות, ובעיקר כאשר עושים את זה, כאשר ביום שאחרי המגפה, כל החצי מיליארד שקלים, כל השקעת עתק הזאת, הולכת לתמיון, כי בעצם לא יישאר שום דבר בחיזוק מערכת הבריאות, היו כאן טעויות, ואני מאוד מקווה שבעקבות ההבנות הללו, יהיה אולי ניסיון לתיקון ולשלב את אנשי מערכת הבריאות בתוך המערך האפידמיולוגי של משרד הביטחון. כן, מעניין מאוד, ותחקיר חשוב מאוד. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. בבקשה, תודה. ועכשיו מצטרף לנו פרופסור נדב דודוביץ', אוניברסיטת בן גוריון, וגם חבר קבינט המומחים שמייעץ לקבינט הקורונה. שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז אנחנו כאמור מתבשרים שככל הנראה בתי החולים יפסיקו לחסן בקרוב. מה תוכל לומר לנו ממה שאתה יודע על לוח הזמנים של החיסון? תראי, קודם כל, כל הנושא של בתי החולים מההתחלה היה קצת שנוי במחלוקת. בוודאי שבתי החולים צריכים לחסן את הצוותים, בוודאי שבתי החולים יכולים לחסן אנשים שמאושפזים או לקראת יציאה משחרור אם הם חולים כרוניים. אנשים שהגיעו לשם, שהיו יכולים להתחסן בתוך קופות החולים, הדבר הזה מייצר בעיות מבחינת רצף המידע של החיסון. אנחנו אכן נמצאים עכשיו בתקופה מורכבת, אני מאוד מקווה שאנחנו נצליח לקבל עוד מנות של חיסונים מפייזר יותר מוקדם. מופעל לחץ על פייזר, כי בסופו של דבר ישראל יכולה להיות ממש איזשהו בטא סייט עבורם, מדינת דוגמה, זה מתנהל פה באמת בצורה מצוינת עם כל המורכבויות שרואים בחברה הערבית וכולי, אבל בסך הכל אנחנו מובילים את העולם בפער עצום. אם תחשבי על זה שעד אתמול מתוך 10 מיליון מנות שניתנו בעולם, למעלה ממיליון ניתנו במדינה קטנה כמו בישראל, זה רק מראה עד כמה הדברים פה מתנהלים טוב. נכון. השאלה היא באמת, צריכים להמשיך במרוץ נגד הזמן. כן, השאלה היא באמת, פרופסור דודוביץ', ממתי תחל אותה האטה? כלומר, יש איזשהו קו ממנו אומרים, כל מי שלא הספיק להתחסן עד עכשיו, לא יקבל חיסון כי אנחנו רוצים לתת את המנות השניות? הדבר הזה עדיין לא הוכרז, אנחנו נדע סופית להערכתי בשבוע הבא. אני עצמי צריך לקבל את המנה השנייה של החיסון ביום ראשון, בעשירי לינואר, אני חלק מהצוותים הרפואיים. ושוב, אני מאוד מקווה שאנחנו נוכל להמשיך באותו קצב, כי בסוף אנחנו גם רוצים לחסן את האוכלוסייה בסיכון, אנחנו רואים את העלייה במספר המקרים. זה פשוט הצלת חיים החיסונים האלה, ואנחנו גם בסופו של דבר רוצים להגיע כמה שיותר מהר לאותה חסינות עדר או חסינות קהילתית, כדי שנוכל להגיע בחודשים הקרובים למצב שנוכל לחזור עד כמה שניתן לשגרה. כן, השאלה היא מדינת ישראל מתכוונת להזמין די חיסונים כדי לחסן את כלל האוכלוסייה, או שנמצא את עצמנו בעוד כמה חודשים במצב שאומר אין מספיק לכולם? לא יהיה מצב כזה, כי צריך לזכור שאנחנו גם הזמנו חיסונים ממודרנה. האמת היא, מודרנה ישראל סגרה עוד לפני פייזר.
והחיסונים של מודרנה אמורים להגיע בעוד מספר שבועות. גם פה בעצם אנחנו מנסים לראות אם אפשר להקדים את זה. ובמצב שנהיה בעוד מספר שבועות, אנחנו כבר נהיה במצב שכל החיסונים יספיקו לכל המדינה. יכול להיות שתהיה עתה של כשבועיים, אבל בסך הכל, אם אנחנו משווים את איפה שאנחנו נמצאים לעומת מדינות אחרות, זה לאין ארוך הרבה הרבה יותר טוב. כמובן שאני מקווה שנוכל להמשיך ולהאיץ את ההתחסנות, אנחנו מצליחים בזה וטוב שכך. כן, בשבוע שעבר באמת דיברנו עם אלדד בק שם מאירופה, והוא ציין שיש ממש הסתייגות מאוד גדולה בהרבה מאוד מדינות באשר ליעילות של החיסון. על פי סקרים, 60% מהאזרחים בצרפת חוששים להתחסן. איך אתה מסביר את זה שבישראל אנשים יחסית, אתה יודע, סומכים על חברות החיסונים וססים עלי קרב, מה שנקרא? את יודעת, מתקשרים אלינו מכל העולם. אני רואיינתי היום ל-CNN, ל-Monde, לרפובליקה האיטלקי. הדבר הזה באמת הוא קשור לכמה נושאים. קודם כל, אנחנו בסופו של דבר חברה שכן מאמינה בחיסונים. אנחנו תרתי משמע יונקים את זה ממש בטיפות החלב. בנוסף, עשינו עבודה מאוד מאוד מומצת יחד עם משרד הבריאות, ההסתדרות הרפואית, ארגונים בחברה אזרחית כמו ארגון מידעת, של הסברה. אני עצמי הייתי באינספור וובינרים שעניתי על שאלות, וכל חבריי התגייסנו לטובת הסברה. ואני חושב שאנשים גם בסופו של דבר רואים את המצב שאנשים מתחסנים ואין איזה תופעות לוואי יותר מדי מיוחדות. ואני חושב שהעיפות הקורונה גם מביאה אותנו לזה שאנשים רוצים להתחסן. הרבה אנשים גם נתנו דוגמה. אני חושב שקמפיין החיסונים שנערך בהתחלה עם מובילי דעה שהתחסנו, היה על זה קצת ביקורת, אבל בסך הכל זה גם עשה את שלו. כן. וגם הקשרים שלנו, חברות החיסונים שנותנים לנו את המידע, והמומחיות הישראלית בחיסונים, החיבור לחברות, למודרנה, לפייזר. הבוגר שלנו של בן גוריון, פרופסור טל זקס, הוא המנהל הרפואי של מודרנה. כל הדברים האלה ביחד יוצרים אווירה שהיא בסך הכל נותנת אמון בחיסונים. כן, באמת נקודה לזכותנו ולזכות הממשלה שהביאה לכאן את כל החיסונים כל כך מהר. פרופסור נדב דודוביץ', תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, הרבה בריאות. אמן. אז ברקע הקריאות לסגור את כלל מערכת החינוך עקב התחלואה בקורונה, בעיריית פתח תקווה לא המתינו וקיבלו החלטה לסגור את בית הספר בית יעקב במרכז העיר לחמישה ימים בעקבות הזינוק בתחלואה בקרב התלמידות. ומצטרף אלינו עכשיו ראש עיריית פתח תקווה, רמי גרינברג, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך ולמאזינים. בוא ספר לנו מה מצב התחלואה בבית הספר שהחלטתם לסגור. נגיד מה, פתח תקווה, צריכים להבין את הרקע קודם כל. פתח תקווה, אנחנו, יש פה סדר גודל של 80,000 ילדים במסגרות החינוך השונות, מלידה עד גיל 18. זה מערכת החינוך השלישית בגודלה בארץ, אחרי ירושלים ותל אביב למעשה, וזה מחולק לכל המגזרים, ממלכתיים, ממלכתי דתיים, מוכר שאינו רשמי ופרטי. ואנחנו באמת, יש פה קרוב מעל 1,000 סמלי מוסד שונים של מעונות, גנים, יסודי על יסודי. מתוך זה, אנחנו כל התקופה הזאת של הקורונה הראשונים שתמיד שאפשר לפתוח מוסדות חינוך אחרי הסגרים השונים שהיו, אנחנו היינו ראשונים בארץ לפתוח, כמובן בשום שכל, בשיקול דעת, עם כל המעטפת שצריך כדי באמת לתת לתלמידים סביבה לימודית טובה וגם היגיינית ובריאותית טובה. ואז אתה מגלה, כן, ואז אתה מגלה שיש לך בתי ספר עם עלייה בתחלואה, אתה יכול להגיד לנו מה הנתונים, כמה תלמידים חלו? כן, אז אנחנו קודם כל לא ממהרים לסגור. עכשיו, מצד שני, איפה שאנחנו מזהים מוסדות, מתוך הכמות הזאת הגדולה שדיברתי עליה, מוסד 1, 2, 3, שיש שם התפרצות של המחלה, של המגפה, שאנחנו רואים שבאמת זה לא מספר תלמידים באותה כיתה, אלא זה חולים לאורך כל הכיתות כמעט, לאורך כל השכבות, אז אנחנו מבינים שיש התפרצות. ואם זה באזור מסוים שיש גם מוסד נוסף שסמוך אליו, שזה אחים ואחיות, גם שם יש התפרצות, ומקבלים נתונים על 30-40 חולים, אתה מבין שיש פה בעיה קשה. ובמקום לבוא ולהביא את כל התלמידים להיות ברווזים במטווח, תחיל הביקור. כן. ולהידבק, ואחרי זה להדביק את המשפחות שלהם, ולהדביק את האחים והאחיות שלהם, ואחרי זה להדביק את המוסדות. זה בדיוק
איפה שאנחנו רואים פתאום התפרצות. כשראשי ערים בעצם מחליטים לקחת אחריות, ראינו את זה היום גם עם ראש עיריית רמת גן, קרמל שמה כהן, וראש עיריית בת ים, שהחליטו להמליץ להורים לא לשלוח את הילדים לבתי הספר, אבל אתה מחליט ממש לסגור בית ספר, ונספר גם לצופים, ההורים לא כל כך אהבו את הרעיון הזה, הזמינו משטרה, אז בוא תן לנו את הרקע לאותו בית ספר שהחלטת לסגור, כמה חולים היו בו? אז היו שם מספר חולות שפרוסות על כל, כמעט על כל שכבת הגיל, ואז אתה מבין שיש התפרצות. במקביל, כמו שאמרתי, זה בית ספר לבנות. הבית ספר לבנים, שזה האחים והאחיות שלהם, שם היו קרוב ל-35 חולים רק בימים האחרונים. זה סימן שאתה יודע, ובסוף זה גם חיים באותו בית, ויכול להיות שזה גם מעבר. כן. אמרנו, בוא נקפיא מצב ונראה. עכשיו, להגיד שכל ההורים לא מרוצים, זה גם לא נכון. רוב ההורים מאוד מרוצים מההחלטה הזאת, מאוד מגבים את ההחלטה הזאת, מבינים שזאת ההחלטה הנכונה שומרת על הבריאות של הילדים שלהם. ואני גם הצעתי, כמו שהצענו במקרים אחרים, יש לנו אפשרות לעשות פרויקט, מה שנקרא מגן בחינוך, לעשות בדיקות שבועיות, לראות באמת בהסכמת ההורים כמובן, ואז לאתר את התחלואה ובאמת לקטוע את שרשרת ההדבקה. אז באמת מה קורה, אבל אני כן רוצה לחזור לאותו הרגע, ברשותך, אדוני ראש העיר, לאותו הרגע שבו מזמינים משטרה לכניסה לבית הספר, כלומר, מבחינה חוקית, אתה כראש עיר יכול לסגור את בית הספר, והם יכולים להזמין לך משטרה לפתוח את בית הספר בכוח? אנחנו כל משבר הקורונה, לא רק אנחנו, גם בכל הארץ, יש שיח מקצועי בין העירייה, שאנחנו עומדים בחזית פה של הטיפול במשבר הקורונה, לבין הנהלות המוסדות חינוך. ואנחנו עושים את זה בהסכמה ובתובנות כל התקופה. עובדתית, גם במוצאי שבת פנה אותו מנהל מוסד נוסף באזור, אמר, אני מיוזמתי רוצה לסגור, יש לנו שם 35 חולים בכל שכבות הגיל. צריך גם להבין, לדוגמה המלצות של הראשי ערים שציין, שאמרו לתלמידים, מי שרוצה שיגיע, אני ממליץ לו להגיע. כן. זה לא פתרון, אסביר למה. כי אם נוצר מצב, זה מצב קיליים. אם מצד שני המוסד נחשב פתוח, וחלק מהילדים יבואו, אז הלמידה בבית ספר תהיה פרונטלית, לא תהיה למידה מרחוק. ואז מה קורה? כל אלה שלא הגיעו, למעשה נפגעים, כי נשארים בבית ואין למידה מרחוק. לכן מקום שמזהים שגם ככה, כל בית ספר הזה, כבר היו מאות תלמידות בבידוד, והבית ספר ממשיך לפעול וממשיך לסכם וממשיכה התחלואה לעלות. כן, הדברים ברורים. מצד שגם אלה שישרים בבית, כן, לא יכולים לקבל מענה, כן, כי זה עוד פעם, זה למידה כליים. לכן, כן, הדברים ברורים, אולי רק במשפט, איך נגמרה הסאגה הזו בסוף? א', לא סאגה, זה משהו מקצועי שבאים, דואגים לבריאות התלמידים. הבית ספר נשאר סגור, מתוך ידיעה שבאמת התחלואה שם עולה. אנחנו גם שומעים את מה שאומרים המנכ״ל משרד הבריאות לגבי הצורך לסגור את מוסדות החינוך לאור ההתפרצות שיש עכשיו במוסדות החינוך, ואנחנו רואים את זה גם בכל מקום בארץ, גם פתח תקווה. אבל במקום ספציפי שיש באמת התפרצות גדולה, אנחנו נעצור, נקפיא מצב, לקטוע את שרשרת ההדבקה, זה האחריות של כולנו, לשמור על הבריאות. אנחנו כבר רואים את האור בקצה המנהרה, אם כולם יתחסנו וקצב החיסונים יעלה, אז אנחנו מקווים שבאמת אנחנו כבר אחרי כל הסיפור הזה, אבל עד צריך להקפיד מאוד, כדי שבאמת נצליח לצלוח את זה ביחד, כן, בצורה טובה. ואני חייבת להגיד שיש משהו מבורך בעובדה שראשי הערים לוקחים אחריות וסוגרים מוסדות. ראש עיריית פתח תקווה, רמי גרינברג, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. תודה וערב טוב. כן, ומשם לזירה אחרת שגואשת ראשי המסחר, קוראים לממשלה לצאת ל10 ימי סגר מלא תוך 24 שעות, כשלאחריו המסחר יחזור לפעילות מלאה. אם לא, הם מאיימים, יפתחו את כל המסחר באופן מלא ב10 בינואר. מצטרף אלינו יונתן בורוביץ', יושב ראש ארגון מסעדנים חזקים ביחד, ערב טוב. ערב טוב. אז אני מבינה שאתם מרגישים שהסגר הזה הוא לא באמת סגר, ושהמצב הזה יימשך עוד הרבה זמן. אנחנו מרגישים שיש חלוקה לא שווה בנטל בכל מה שקשור להתגוננות בפני הקורונה, ושאנחנו ראשונים בפני המחנה, וספגנו וספגנו וספגנו, ואנחנו לא במצב שאנחנו יכולים לספוג עוד, ולכן אנחנו אומרים ש10 ימים מהיום אנחנו, בהינתן שיהיו מיליון מתחסנים במדינת ישראל ושתהיינה, יהיו כלים למגר את המגפה הזו, אנחנו נפתח את העסקים שלנו, כי אין לנו יותר ברירה. זה מה שאנחנו אומרים. כן, אז אתם מוכנים בעצם להיכנס לסגר מלא, רק כדי שבעוד 10 ימים בעלי המסחר יוכלו לשוב לפעילות? אנחנו כבר נכנסנו לשני סגרים מלאים, ונכנסנו לשלישי. אנחנו את הקורבן שלנו לטובת המגפה הזו הקרבנו.
אבל אנחנו מרגישים שלא כל חלקי החברה הישראלית או המסחר הישראלי הקריבו את אותו קורבן. אי לכך ובהתאם לזאת, אנחנו גם רואים את החיסונים, ואנחנו רואים את קצב כן. החיסונים המהיר, שאנחנו מברכים עליו. כן. ואנחנו פשוט הצבנו לעצמנו יעד של מיליון מתחסנים תוך 10 ימים, שבו אנחנו, זאת אומרת, אנחנו לא עושים משהו שהוא מנותק מהמציאות, אנחנו לא עושים משהו שהוא מנותק מהמדע, אלא אנחנו מתחברים לזרם הזה, ואנחנו אומרים, תוך 10 ימים, אם נצליח לחסן מיליון אנשים במדינת ישראל, תהיה לנו סיבה טובה לפתוח את העסקים שלנו, כי הגיעו מים עד נפש. כן, הדברים ברורים, יונתן בורוביץ', תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, תודה. עכשיו אנחנו לעניינים הפוליטיים, 79 ימים לבחירות. גדעון סער מציג היום את התוכנית שלו לרפורמה במערכת המשפט וסופג ביקורת מהליכוד. שלום להלל ביטון רוזן כתבנו. שלום. שלום, ערב טוב. כן, היה אפשר לצפות למעלומה הזו שגדעון סער יקבל מהליכוד, אחרי שהוא הטיף להם ביקורת שהליכוד צריך להיות יותר ממלכתי ופחות משתלח במערכת המשפט. כן, ללא ספק. האמת שגדעון סער, עמדותיו לגבי מערכת המשפט ידועות, הוא תמיד היה ממבקרי המערכת, וכעת באמת בליכוד למעשה מזהים שגדעון סער לוקח מלבד מספר חברי כנסת גם איזושהי אג'נדה מאוד ברורה שמפלגת הליכוד מנסה לקדם מזה מספר שנים, ואמורה גם להיות חלק מהאג'נדה המאוד מרכזית שלהם גם בקמפיין הנוכחי. ולמעשה גדעון גם מבין את זה היטב ואומר, אני אנסה גם במסרים שלי בקמפיין הנוכחי לקחת עוד משהו מהליכוד, ובעצם להראות גם למי שמצביע ימין שעבורו מערכת המשפט דורשת תיקון וזה בוער בו, הוא יכול להצביע לי, ועדיין אני גם אחליף את נתניהו וגם כמובן ישרת את האידיאולוגיה שאומרת תיקון יסודי ועמוק במערכת המשפט. כן, כשבינתיים בליכוד הוחלט שלא יהיו פריימריז, אבל נתניהו מקבל 6 שריונים. נכון מאוד, אז למעשה עדיין הוועידה הליכודית מתכנסת, ראש הממשלה נתניהו בילה שם מספר שעות, הוא עדיין חוזר על אותם מסרים שהוא צופה 40 מנדטים לליכוד, לפי הבנתנו הוא גם אומר שם שיש עלייה בסקרים הפנימיים של הליכוד, וחשוב מאוד לאפשר את השריונים, וכמובן הנושא לפחות הבוער של הימים האחרונים, האם נתניהו באמת יפנה בקמפיין שלו לציבור הערבי וגם ישריין חבר כנסת ערבי. מיום ליום זה הופך להיות עניין שנראה מרעיון מופרך למשהו שאולי באמת יכול להתקיים. כן, כשבינתיים נהיה צפוף שם בשורות השמאל, אופר שלח עם תנופה חולדאים הישראלים, להערכתך יהיה איזשהו איחוד שורות בהמשך? כן, אז בסופו של דבר אין מנוס מלעשות איחוד שורות. אם במידה ולא יעשו אותם, אז אנחנו נראה מספר מפלגות שמאל שלא עוברות את אחוז החסימה, והשמאל, יאמר לזכותו, יודע כאחראי, זה משהו שאני לא זוכר אותו, לפחות ב-30 שנה האחרונות, שהיו מפלגות שמאל שלא עברו את אחוז החסימה, תמיד בסופו של דבר יודעים לעשות את החיבור, יש עוד חודש בדיוק עד לסגירת הרשימות. יתרה מכך, אנחנו גם מבינים שבסופו של דבר, אנשים כמו שלך, אנשים כמו בוגי אלון, וגם כמובן פרופסור ירון זליכה, לא הצליחו לקבל את המקום הנחשף, את ההבטחות בחירות שהם רצו, ואז הם באמת הכריזו על הקמת מפלגה, ואז אולי באמת יהיה להם קל יותר לקבל את השריון. לעשות איזשהו חיבור או שריון. אני על פי סקרים מקבל 40 אלף קולות, חבל שהם ילכו איתי לפח, וכנראה ככה. כשבינתיים בני גנץ די יורה לעצמו ברגל עם חיבור ליש עתיד, כשהוא אומר יאיר לפיד שונא אנשים ברעיון שונות. זה למעשה כנראה סותם את הגולל. חיבור אפשרי שאולי יהיה, זה דווקא בין כחול לבן לבין מפלגת העבודה, שאולי היום עם ההכרזה שלהם על כך שכן יהיה פריימריז במפלגה, וכן בסופו של דבר גם מרב מיכאלי תתמודד על ראשות המפלגה, וגם עוד אנשים בכירים, אולי איציק שמולי, אולי סתיו שפיר תחזור, זה יכול באמת להביא איזשהו משב רוח רענן לתוך המחנה השמאלי. מפלגת העבודה, כמה שהיא מחוסלת בסקרים, חשוב לציין שיש לה את כל הפלטפורמה של מפלגה גדולה, מפלגה לא פחות חזקה מבחינת המוסדות שבה, שבאמת היא יכולה להריץ מועמד, אז אולי בני גנץ בונה על איזשהו חיבור כזה, ביחד כמובן עם אמיר פרץ, שאולי בסופו דבר יקבל שריון דווקא בכחול לבן, ככל הנראה הסיפור שלו כרגע מפלגת העבודה גמור, אז בהחלט התפתחויות מעניינות צפויות בשבועות הקרובים. כן, הלל ביטון רוזן, תודה רבה. בשמחה.
יותר מ-1,000 בני אדם הפגינו אמש במחאה על מותו של אהוביה סנדק. במהלך ההפגנה התפתחו עימותים בין המשטרה למפגינים. 20 מפגינים נעצרו בחשד שהפרו את הסדר הציבורי ו8 שוטרים נפצעו. שלום לאיש התקשורת, ברל קרומבי, ערב טוב. שלום וערב טוב. אתה החלטת שאתה מצטרף להפגנה אתמול ויוצא ממש להפגין. קודם כל אני אתקן אותך. לפי דיווחי המשטרה היו 3,000 איש, לפי דיווחי המארגנים, בטח זה חצה את 4,000 איש, ואני חושב שהיו שם גם קרוב ל-5,000 איש. הייתה הפגנה מאוד מכובדת, הפגנה מרשימה, הגיעו רבנים, הרב עמיחי אליהו, הרב גדי בן זמרה, קהל מאוד מאוד גדול, גדול שבא למחות בכאב, אבא של אהוביה סנדק הגיע, נתן נאום מרגש, דיבר על אהבת חינם, דיבר על אהבת ישראל, דיבר על זה שאנחנו, המעשה הזה קרה, בגלל שלא היינו מאוחדים, וזה שאנחנו אוהבים את עם ישראל כולו, גם את השוטרים, יש פה דרישה עניינית לחקור את האירוע הזה. ואז בשולי ההפגנה מתפתח אימות מאוד מאוד קשה, מתפתחת אלימות בין כמה עשרות מפגינים לבין המשטרה, ומבחינת התקשורת כל האירוע שהיה אתמול, זה האלימות הזאת שבאמת בשולי ההפגנה, אגב אחרי שההגברה כבר מפרקת את עצמה ואנשים, הקהל מתפזר, מבחינת התקשורת כל האירוע היה האלימות הזאת שהייתה באמת אלימות בשוליים שבשוליים. עכשיו אני רוצה להגיד פה עוד נקודה מאוד חשובה ליטל. מה שקרה אתמול בהפגנה זה שהמשטרה פשוט הגיעה והתגרתה, אין מילה אחרת, התגרתה במפגינים. עומד קהל עצום, 4,000, 5,000 איש, עומדים בהפגנה מכובדת, הפגנה שמאושרת על ידי כוחות המשטרה, בצורה מאושרת, מכובדת ומעוררת כבוד, באמת הפגנה מכובדת, והמשטרה שרוצה לפתוח את הכביש, מכניסה תוך דקות ספורות מרגע של חסימת כביש, באמת על ידי כמה עשרות נערים, 3 מכתזיות. לא ראינו 8 חודשים בבלפור, כן. המכתזיות פועלות בכזאת נחישות, והמכתזיות כן, מתיזות לתוך אבל... הקהל, כן. לתוך הקהל. אני בן אדם שומר חוק. אבל בשם ההגינות צריך גם לומר שראינו גם מראות הפוכים של אנשים שהתגודדו מסביב למכונית משטרה וניפצו אותה בעלות. אמרתי שהייתה אלימות ואנחנו מגלים את האלימות. אמרתי שהאלימות הזאת היא בשוליים, אין שום הצדקה לאלימות, מארגני המחאה. אבא של אהוביה סנדק, באמצע שרב אחר נעם, לא יודע, זה איש ציבור, חבר כנסת, הוא עלה לבמה, לקח לו את המיקרופון ואמר, אנחנו מבקשים לא לנהוג באלימות כלפי השוטרים, אנחנו מגנים, הנערים האלו שנוהגים באלימות לא מייצגים אותנו, והקהל מחא לו כפיים. כן, כדי להבין את זה. הייתה הפגנה מכובדת ומרשימה. אני חושב שיש פה ספין של המשטרה לנסות להפוך את כל הקהל של אלפי המפגינים לכמה עשרות אנשים, נערים שפרו בצד, כל מיני שבבניקים שהגיעו מכל מיני מקומות ולקחו טרמפ על ההפגנה הזאת. כן, ברל קרומבי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. תודה, ערב טוב. אני מקווה שנפסיק לראות את המראות הלא נעימים האלה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך נהיה עם גניבת הענק בבסיס צאלים, וגם נהיה עם הנתון המעודד של העלייה במספר המתגייסים הערבים לצהל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, למרות שצהל השקיע מיליונים בהבטחת בסיס צאלים, גנבים הצליחו לחדור אליו ולגנוב מהבונקר שלו יותר מ-93,000 כדורים באחת מגנבות התחמושת הגדולות בתולדות צהל, ומצטרף אלינו עכשיו סגן אלוף במילואים, ירון בוסקילה, מזכ"ל תנועת הביטחוניסטים, וגם לשעבר מפקד בסיס בצאלים. שלום, ערב טוב. ערב טוב. תשמע, כל הזמן הזרקור נמצא לעבר צאלים, פעם אחר פעם אנחנו רואים את הגניבות הללו, למרות שהושקעו שם מיליונים בהבטחה, במצלמות, איך זה קורה כל פעם? כן, האמת שזה לא אירוע ראשון, ואם לא יעשה שינוי, זה גם לא יהיה אירוע אחרון. בעצם יש 3 סיבות עיקריות לגניבות האלה בצאלים. הדבר הראשון זה הדר משילות. מה שקורה מסביב לבסיס צאלים, וגם לעבר היישובים שנמצאים במרחב הזה, זה פשוט מערב פרוע. הבעיות האלה שאנחנו, של הגנבות, הן לא קורות רק בתוך הבסיסים, אלא גם מתוך קיבוצים ויישובים שנמצאים שם באזור. כן, אנחנו רואים שם גנבות של רכבים, פרוטקשן מחקלאים, משהו שמתעסק איתו השומר החדש. נכון, היעדר משילות, ולמעשה המשטרה לא משקיעה שם כוחות. יש עשרות פלוגות מג"ב שנמצאות ביהודה, לא רק ביהודה ושומרון, אלא גם בכל רחבי מדינת ישראל, ולא פלוגת מג"ב אחת שנמצאת באזור צאלים שתעשה שם סדר. אז הבעיה הראשונה זה בעיית משילות. הבעיה השנייה היא למעשה בעיה של, גם של הצבא. לצבא יש אחריות על הבסיס שלו, ואני חושב שהצבא לא משקיע מספיק משאבים כדי להגן על הבסיסים מפני גניבת תחמושת. ולצבא יש אחריות גדולה כלפי האזרחים. גניבת תחמושת כזאת בסוף מופנית כלפי אזרחים. שאני חייבת גם להגיד, יש משהו קצת מוזר בעובדה שהצליחו להוציא 93,000 כדורים מתוך הבונקר. כן. כלומר, יכול להיות שהיה להם איזשהו סיוע מבפנים של מישהו מהבסיס. תראה, אני לא השתתפתי בתחקיר של האירוע, ולמעשה אין הרבה אפשרויות.
גם אם הייתה כניסה פנימה לתוך הבסיס, וגם אם זה היה מבחוץ, בסופו של דבר זה נוגע, זה נובע מהבטחה ברמה מאוד נמוכה. ואני מכיר, מכיוון שהייתי מפקד בסיס בצאלים, אני אומר לך, מידיעה, הבסיס, הצבא לא משקיע שם משאבים טכנולוגיים פשוטים, בסיסיים, כדי להגן על התחמושת, להגן על הגניבה מנשקים, שבסופו של דבר מגיעים כמעט לכל העבריינים. אבל הנה, צהל אומר שהוא השקיע מיליונים בהבטחה של הבסיס. זה לא מדויק, זה לא מיליונים, ולצערי ההשקעה שם היא לא מספיק טובה, אפילו רחוקה מלהיות סבירה. כן, וכשאנחנו יודעים, אגב, שהתחמושת שנגנבת מבסיסי צהל הולכת לגורמים פליליים, במגזר הערבי, לפעמים ברשות הפלסטינית, כלומר, המגזר הערבי מרים כל צעקה, תעצרו את האלימות בחברה, תילחמו בתופעה הזו, והנה אנחנו רואים פעם אחר פעם גנבות שרק מתדלקות את האלימות בחברה הערבית. כן, את צודקת, בהחלט. אני חושב שצריך לעשות המון פעולות רציניות בתוך הבסיסים של הצהל, כדי להגן על הצהל, הבסיסים, הגנבות האלה. זה לא הפריצה הראשונה, היה לנו ב-769 לפני חודש, והיה לנו בבסיס סמוך, שני גנבות נשקים, וגם הבסיס הזה נפרץ מספר רב של פעמים בשלוש שנים האחרונות, ועדיין הפריצות ממשיכות, כי שום דבר מהותי לא משתנה. ועד שלא עשו שם שינוי מהותי ואמיתי, הפריצות האלה ימשיכו. כן, צהל חייב להתעורר, כמו שאמרת, גם המערב הפרוע שם בנגב וגם מה שקורה בבסיסי צהל. סגן אלוף במילואים ירון בוסקילה, מזכ"ל תנועת הביטחוניסטים, תודה רבה לך. תודה לך, ערב טוב. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, קצרה, מיד חוזרים. חזרנו עם קצת נתונים מעודדים, שיא של משרתים ערבים בצהל, יותר מ-1,000 משרתים ערבים בצהל בסך הכל, כולם מתנדבים כחיילי חובה או מילואים התגייסו בשנה החולפת, רובם לאחר פרוס משבר הקורונה. מצטרף אלינו עכשיו מוחמד קאביה, יועץ אסטרטגי, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב, ליטל. כן, אז מדובר בזינוק של יותר מפי 2 בהיקף המתגייסים במגזר הערבי, איך אתה מסביר את העלייה הזו? נכון, את האמת זו ידיעה משמחת, במיוחד לבן אדם כמוני שהוביל במשך שנים קבוצת הכנה לצבא בקרב העדה הבדואית, צעירים בדואים, תנועת אחריי. מה שקורה בשנים האחרונות שהצעירים הערבים מבינים שאין להם ארץ אחרת במדינת ישראל, זה המדינה שלהם והם צריכים לשרת אותה ולתרום את חלקם במערכת הביטחונית, והם רואים שמי ששרת בצבא ומשתחרר אחרי זה הוא משתלב הרבה יותר טוב והרבה יותר בהצלחה בחברה הישראלית, לכן הם מבינים את המשמעויות ומחליטים להצטרף לשורות כוחות הביטחון ולשירות הלאומי. כן, כשאגב מוחמד מדברים על מתגייסים גם מטייבה, מקלנסו, אפילו מזרח ירושלים. נכון, את האמת, אחת התופעת הקורונה, מגיפת הקורונה, יש לה הרבה דברים שליליים ורעים, אבל אחד הדברים הטובים זה שצהל ופיקוד העורף נכנס לתוך היישובים הערביים ועזר לאוכלוסייה הערבית, והם ראו באמת שחיילי צהל הם לא אויב, איך שכל הזמן התקשורת הערבית מנסה להגדיר אותם ולראות אותם, אלא הם חיילים ששומרים עליהם גם בחזית נגד האויבים שלנו וגם בחזית נגד הקורונה. כן, אנחנו יודעים אגב מה החלוקה בגיוס בין נוצרים למוסלמים ערבים שמתגייסים? היום רוב המתגייסים הם בני העדה הבדואית, יש גם הנוצרים מלפני כמה שנים, הם גם הצטרפו והתחילו להתגייס במספרים יפים מאוד, ועכשיו גם ערבים מוסלמים שהם מתגייסים לצהל והם שרתים, אפילו חלק גדול מהם הם מתגייסים לשירות לוחמה והם רוצים להיות לוחמים לכל דבר. ולשרת את המדינה. כשבאמת ראינו בנתונים האלה שמחצית מהמתגייסים הם מתגייסים לשירות קרבי, אבל עדיין 1,000 זה לא מספר כזה גבוה, צריך לומר. 1,000 זה לא מספר גבוה, אבל יחסית לאנשים שמתנדבים ובאים מכפרים שיש בהם אנשים שמסיתים נגד שירות צבאי ונגד צהל, אז לפי דעתי כל אחד יש לו את המלחמה שלו בשביל להגיע ללחם על המדינה. כן. לכן זה לא קל, זה לא פשוט, אבל בעיניי זה מספר יפה מאוד, ואני מאמין שבשנים הקרובות אנחנו נראה המספר הזה רק עולה ועולה. זה גם אולי מעיד, כן, זה גם אולי מעיד באיזשהו מקום על המגמה הכללית במגזר הערבי, כמו שאמרת, של יותר להתאמה בחברה הישראלית ולא לצאת נגדה או לגלות השתייכות לזהות היותר פלסטינית.
נכון מאוד, ערבי ישראל היום רואים בעצמם חלק בלתי נפרד מתוך מדינת ישראל, והם רוצים להשתלב במדינה ובכל מוסדותיה. כשאתה באמת, מוחמד, פעלת, כמו שציינת בהתחלה, לא מעט כדי לעודד צעירים מהמגזר הערבי להתגייס לצה"ל, באיזה קשיים אתה נתקלת או אתגרים במסע הזה לשכנע אותם להתגייס? את האמת, השאלה שכל הזמן הייתי נשאל, זה מה יצא לי מזה? למה אני צריך להתגייס? הרי אני יכול ללכת ללמוד ולעבוד ולהרוויח הרבה יותר. אבל אין מה לעשות, החוסן של החברה הישראלית, אנחנו רואים אותו בזמן של מגפות ומלחמות, ולפי דעתי החוסן שראינו אותו בחברה הישראלית בזמן מגפת הקורונה, הוא קרב את החברה הערבית ואת הצעירים הערבים, שהם ראו חיילי פיקוד העורף מסובבים ברחובות של היישובים שלהם ועוזרים להם ומחלקים להם מנות, אז הם ראו שהם חלק בלתי נפרד והם חייבים לתרום את חלקם. חוץ מזה, היום צה"ל משתמש בכלי הסברה מעולים, כמו הרשתות נכון. החברתיות, וצהל עושה הסברה יפה מאוד, גם כלפי החברה הערבית הישראלית, שהם רואים שם באמת מה עושים חיילי צהל, שהם עוזרים לפלסטינים, עוזרים לאנשים, הם לא צבא, איך שכל הזמן צירו אותו בפרופוגנדה של התקשורת הערבית, שזה צבא כן. הכיבוש, אלא הוא צבא הגנה לישראל, ובאמת נכון. עוזר לאזרחים הפלסטינים ולאזרחים הישראלים ולכל אחד שצריך לעזור. ובאמת, כמו שאמרת, מוחמד, במלחמה הזו, בקורונה, היו לא מעט ראשי ערים, קלנסווה וטייבה שנתנו, אפשרו לחיילי פיקוד העורף להיכנס לערים, להיות בשטחם, מה שלא ראינו במקרים אחרים לפני הקורונה. ואני חייב גם לפרגן לך שאת עבדת במשך ימים, אפילו חודשים, בתוך היישובים הערביים ועזרת להם, אז גם אני מניח גם את ראית את ה... נכון. את הדברים האלה במו עינייך, נכון. איך אנשים הסתכלו עלייך ורצו אותה לעזור לכם ולהיות אתכם. נכון, זה באמת נכון. מעניין אותי גם לשאול אותך לפני סיום, מה אתה חושב על ההתקרבות הזו של ראש הממשלה נתניהו למגזר הערבי? הוא מגיע לאתרי חיסונים, אום אל-פחם, מנסה לעודד את האוכלוסייה הערבית בעצם להתחסן, כי גם הם, היה להם איזשהו חשש מכל התהליך הזה. בואו נתחיל מזה שראש הממשלה הוא ראש הממשלה של כולם, של ערבים ויהודים, ולפי דעתי בשנים האחרונות אחת הטעויות שעשה ראש הממשלה זה שלא דברר את המעשים ואת הנתינה ואת ההישגים שלו למגזר הערבי. פשוט עשה כל כך הרבה אבל לא דברר את זה, ואפילו אני יכול להגיד שהרשימה המשותפת עלתה טרמפ על ההישגים האלה. ראש הממשלה נתן כל כך הרבה, 15 מיליארד, תוכנית 922 ו-9 תחנות משטרה בתוך החברה הערבית, ועשה כל כך הרבה, אבל לא דבר את זה. עכשיו, הוא הבין שהציבור הערבי, הוא רוצה אותו, הוא תומך בו, במיוחד אחרי הישגי השלום שהוא הביא עם 4 מדינות בעולם, העולם הערבי, סליחה. כן. והם רואים שבאמת ראש הממשלה, שכל הזמן הצעירו אותו שהוא ימני ואנטי ערבים, הוא באמת פועל למען הכלל ולמען הערבים, והוא פתח להם, הקשים להם חלום שהרבה ערבים ישראלים רצו לבקר בדובאי ובאמירויות, והנה הוא מקשים להם את החלום שלהם. נכון. לכן אנחנו רואים את ההתקרבות הזו, וראש הממשלה עובד כל כך הרבה בשביל להביא חיסונים. מדינת ישראל היא אלופת העולם בחיסונים, וצריך לפרגן לו, להגיד לו שפו על ההישג הזה, הישג אדיר, שגם ערבי ישראל, האזרחים, אזרחי ישראל הערבים, הם נהנים מהחיסונים האלה, כמו כל החברה הישראלית. כן, באמת מילים כדורבנות, ויפה לראות באמת את השינוי מגמה הזה בקרב המגזר הערבי. מוחמד קאבי, היועץ אסטרטגי, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לך. אנחנו לעניין הבא. בישראל חיים כיום כ-30 אלף יתומים ויתומות. חלקם לא זוכים לתמיכה נפשית או מסגרת תומכת. עמותת חמניות מנסה לתת להם את התמיכה הנפשית והחברתית, ונמצאות איתנו שתיים בעניין הזה. שלום לאדר קס, מייסדת העמותה, ושלום לדניאל טייב, מדריכה בעמותת חמניות. שלום, ערב טוב. בסדר גמור, נתחיל אולי איתך אדר, ספרו לנו קצת על היוזמה המקסימה הזו. בעצם אבא שלי נהרג בתאונת דרכים כשהייתי בת 14. לא זכיתי למצוא מסגרת תמיכה חברתית ורגשית או מקום כלשהו שיעזור לי. הייתי מאוד ילדה של אבא שלי, ובעצם מצאתי את עצמי די לבד, מלבד המשפחה שלי שמאוד הבינה מה אני עוברת, הייתי לגמרי לבד.
ואני אתקצר ואגיד שעברו שנתיים והקמתי בעצם את חמניות, הייתי בת 16 והחלטתי שהפער הזה הוא משמעותי מדי כדי שלא נתייחס אליו, ואז דרך ארגון ליד בעצם הקמתי את חמניות. והיום אנחנו עמותה יחידה בארץ שמעניקה תמיכה חברתית, רגשית, משפחתית ומונעת סיכון לילדים ובני נוער שאיבדו את אחד או את שני ההורים שלהם בעצם. כן, שיש משהו קצת עצוב בעובדה שכאילו את כילדה בת 16 היית צריכה להקים עמותה כזו, כי בעצם המדינה לא נתנה שום מענה טיפולי, רגשי, חברתי, לא? אני אגיד שמעבר לעצוב, זה פער משמעותי ומטורף, כאשר אנחנו יודעים של הילדים ובני נוער, זאת אומרת, גם לי, בתור נערה, סיכויים כפולים להגיע למצבי סיכון, וזה ילדים ובני נוער שנשכחים מאחור. זאת אומרת, היום אנחנו בחמניות מעניקים סיוע למעל 250 משפחות, ועדיין יש לנו מעל 1,200 ילדים וילדות ברשימת המתנה. ילדים וילדות שהמדינה מזניחה יום-יום באופן שיטתי ולא דואגת להם. ברשימת המתנה, כלומר, מתקשרים אלייך ואת אומרת, אני מתנצלת כרגע, אין לי מספיק מדריכים, אין לי מספיק מסגרת, אין לי מספיק יכולת כלכלית לטפל בכם? כן, אמא שאומרת לי, אני מתנצלת, בעלי התאבד לפני 4-5 חודשים ואין לה מקום לשלוח את הילדה אליו. הילדה הזאת מרגישה לבד, היתומה היחידה כנראה בכיתה שלה או בשכבה שלה, ואין לה מקום ללכת אליו, לאבד את האובדן שלה. וואו. והסיכויים שהיה להתאבד, דרך אגב, הם פי 8 בעתיד, ואין לה מקום בעולם שיעזור לה. נוראי, נוראי. אז אני רוצה באמת לשמוע, דניאל, איך את הגעת לעמותה, את מתנדבת בעמותה, מדריכה, איך הגעת אליה? אז ככה, הסיפור שלי מתחיל אי שם בגיל 8, אחרי באמת התמודדות של 7 שנים במחלת הסרטן, אמא שלי הלכה לעולמה. וזה קשה, זה לקום באמת למציאות שונה, וזה באמת לאבד שם, זה לא לדעת מה לעשות. בת כמה את היום? אני היום בת 14. אז ככה, אחרי שנתיים שלוש של באמת הכחשה ומאבק באמת ממשי במוות של אמא. מה זה אומר הכחשה? להגיד שאמא בחול, להגיד שאמא לא יכלה לבוא, לספר לעצמי, זאת סתם מתיחה, זה לא באמת. כי בעצם, כי זה אובדן כל כך גדול שכמעט אי אפשר לעכל אותו, לעכל אובדן כזה של הורה. אתה לא רוצה, אתה לא רוצה לעכל את זה, אתה לא רוצה להבין, כן, אני בת 8, אבל זהו, אין לי אמא. ולכולם יש. אני הולכת ברחוב, אני רואה ילדים עם אמא שלהם, ואני אומרת לעצמי, למה לי אין את זה? למה אני זאתי שאין לה הורה ולכל השאר יש? ולא הסכמתי, לא הסכמתי לקבל את העובדה, לא הסכמתי להאמין בזה. ואבא שלי מצא בקבוצה בפייסבוק, באמת שמע על חמניות ככה. ואני בהתחלה לא רציתי. עכשיו, נורא פחדתי, מה אם זה כמו קבוצת תמיכה, מה אם זה פשוט כאילו לשבת ולבכות ורק להתמודד עם האבל ועם המוות. ואף ילד לא רוצה שינופפו לו בפרצוף. כן, ההורה שלך מת, כאילו. אבל אחרי מחשבה עם עצמי, החלטתי כן לבוא וכן לנסות. ומה גילית? שקודם כל, אתה לא יושב ובוכה, ואתה לא עוסק רק במוות, אלא להפך, אתה עוסק במה שאחרי, ובכמה אתה בן אדם, גם למרות שאמא שלך נפטרה, או למרות שאבא שלך נפטר, או למרות ששניהם נפטרו, אי אפשר לדעת. לכל אחד יש סיפור אחר. ובעיקר לדעת שיש עוד ילדים כמוך, יש עוד אנשים כמוך, שעברו הכל, לדעת שזאת סביבה מבינה, ובטוחה, ומוגנת. זה באמת מה שהופך את חמניות בשבילי, ואני בטוחה בשביל עוד הרבה, למה שהיא באמת. והיום את בעצם כבר מדריכה ילדים אחרים. אני, כן, אחרי שנתיים של להיות חניכה, ושנה של להיות חונכת, הגעתי בעצם למצב שאני מדריכה. שגם בתהליך הזה הדר, נכון? יש חלק תרפיוטי בלעזור לאחרים מהמקום הכואב שלך. זו בדיוק המטרה שלנו, זאת אומרת, אנחנו הבנו בחמניות שאי אפשר להגיע לבני נוער מבלי לתת להם תפקיד מעצים. אף בן נוער לא רוצה לבוא ולהיות חניך באיזושהי קבוצה. אז בעצם הסיפור של דניאל הוא הסיפור מבחינתנו האולטימטיבי. חניכה שהופכת לחונכת ואז הופכת להיות מדריכה ויודעת מה זה להיות בכל אחד מהשלבים האלה. ובעצם מתוך הכאב שלה מעניקה לאחרים, זה מייצר תהליך מרפא. זאת אומרת, אני מהצד שהיה צריך עזרה, פתאום אני נותן את העזרה, פתאום עוזרים. כן. מה יש באמת בלהשתייך לאיזושהי קבוצה של אנשים שגם עברו את מה שאתה עברת, שעוזר בתהליך הריפוי או ההתמודדות? המונח הכי רלוונטי בקרב ילדים ובני נוער בכלל שמדברים, הוא קבוצת השווים בעצם. העניין שאתה צריך לחוות אנשים מסביבך, מגילך, לא סתם מדברים על זה שבני נוער בסוף הם בעיקר עם חברים שלהם, אותו דבר גם על יתמות, אותו דבר על אובדן. זאת אומרת, הידיעה שבאמת, אני הייתי היתומה היחידה בכיתה שלי, ואז הגעתי לתיכון, והייתי היתומה היחידה, זאת אומרת, התחושה הזאת שאני היחידה, תחושות שאני התמודדתי איתה, אמרתי לעצמי, וואי,
כולם כל כך עצובים? כולם באמת עצובים כמוני? כולם לפני שהם הולכים לישון הם בוכים, ופתאום אתה מגיע לחמניות, ואתה מבין שיש עמוד ילדים כאלה, ואתה מבין שאתה לא היחיד. אני הגעתי לסניף, לאחד הסניפים שלנו, לפני כמה שבועות, ופתאום ראיתי שם את הילדים מדברים על זה שלפני כמה זמן היה לאחד הילדים התקף חרדה. אמרתי עצמי, וואי, לקח לי שנים להגיד את זה, לוקח שנים לאנשים לדבר על זה. נכון. ובחמניות, פתאום יש סביבה שאנשים שמבינה אותך, מרגישה שאולי היום עם הרשתות החברתיות, אני אשאל את שתיכן, יש יותר הבנה, יש יותר הזדהות, יש יותר אפשרות לחלוק כאבים, כלומר, מבינים שיש עוד אנשים שחווים את מה שאתה חווית, אגב, גם בגילאים מבוגרים יותר, כלומר, בכל גיל, לאבד הורה, אתה עדיין הילד של מישהו, אז בכל גיל זה קשה. אני אגיד שאצלנו בחמניות, בדיוק מהסיבה הזאת שלנו, קהילה ליתומים צעירים, בגילאי 18 עד 35, איבדו את אחד או את שני ההורים שלהם, מתוך ההבנה שצריך בעצם איזושהי מסגרת. גם שהיא וירטואלית. מצד אחד, מצד שני, כן חשוב לי להדגיש שבסוף בחמניות, לילדים ובני נוער זה ממש תהליך טיפולי. וילדים ובני נוער פחות בנויים לעבור תהליך טיפולי. חקרנו את זה ממודלים מכל העולם, כאילו, באמת פחות בנויים לעבור תהליך טיפולי בתוך כזאת קבוצה. לכן נורא נורא חשוב להפגיש אותם עם קבוצת השווים שלהם במציאות. כדי שבאמת הם יוכלו לייצר חברויות. אני חושבת שדניאל אמרה את זה לי בדרך לפה באוטו, אז אני מותר לי להגיד, אבל כאילו, אומר לי, כל החברים שלי מחמניות. כאילו, החברים הכי טובים שלי מחמניות. וההבנה הזאת, שזאת רשת תמיכה שהולכת איתה בחיים, שכשתהיה לאמא שלה אזכרה, יהיה לה את החבר הזה מחמניות שיבין אותה. וזה הכל. ואיך באמת מוצאים את הכלים להתמודד כשאתה בנקודת שפל, כשאתה בנקודה עצובה? מה הדברים שלמדת או הכלים שלקחת איתך כדי להצליח להסתכל בעצם קדימה ולא אחורה? אני יודעת שזו שאלה קצת עמוקה ומסובכת, אבל מכשיל קצת, אבל אני חושבת שבעיקר מחמניות קיבלתי באמת את האמונה העצמית ואת ההבנה של מותר לי את עצובים. אני לא אומרת שבאים לחמניות ויודעים, אוקיי, אני באה ואני לא אהיה עצוב יותר, כי כולנו עצובים, ואנחנו בני אדם, ויש רגשות, ואין בן אדם שלא הרגיש עצוב, כואב, קשה, עצבני. אבל אני חושבת שמה שחמניות באמת נתן לי, זה באמת הדרך לתעל את זה למקומות אחרים, ואם זה ללכת ולדבר עם אנשים, ואם זה אפילו לשמוע סתם מוזיקה, או כל דבר שאני יודעת שיעשה לי טוב. מדהים, מדהים. ואתם בעצם אדר בסוג של קמפיין גיוס המונים, אז מי שרוצה לתרום לעמותה, איך הוא יכול לעשות את זה? ל-jgiv.com, עמותת חמניות. אני אגיד משפט שאבא של דניאל אמר לי פעם, כי אני חושבת שזה בדיוק הכי רלוונטי. הוא אמר לי פעם שהוא חושב שהילדים שלנו בחמניות עומדים באיזושהי צומת. בין להיות הילדים הכי בוגרים ומדהימים בעולם, יושבת פה ילדה בת 14, שאנשים בני 40 ו-50 לא מדברים כמו על עצב ועל איבוד רגשי, או להידרדר לאותם מקומות של סיכון. לנו יש כיום 1,200 ילדים ועדות ברשימת המתנה שצריכים את העזרה הזאת כדי לא להגיע לסיכון וכדי לצאת ככה. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. מדהים. פשוט לעזור לנו, פשוט לתרום. אז באמת תיכנסו לג'ייגיב, עמותת חמניות, תתרמו. אדר ודניאל, תודה רבה לכם, וישר כוח על הפעילות החשובה שאתן עושות. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה. לפני סיום, אנחנו עם התמונות של הערפל שנראה הבוקר. כך נראה קו הרקיע בתל אביב, כשערפל, יש לומר, למי שלא יודע, הוא בעצם ענן, ענן בגובה נמוך, והוא צפוי לחזור על עצמו ככל הנראה גם מחר בבוקר. אז מי שיש לו מצלמה או רחפן, מוזמן לגשת ולצלם. אנחנו עם תחזית מזג האוויר, צפוי להיות נוח יחסית השבוע, אין צפי לגשם, נעים ביום. ביום וחי וחם וקר בלילה. בימים הראשונים של השבוע צפויה עננות גבוהה. אנחנו סיימנו. זהו, תודה רבה לכם שצפיתם. בשבע מיד אחרי המבזק, שמעון ריקלין שלנו מרחבת הבימה בתל אביב, המשך צפייה נעימה ולהתראות.